התחנה הראשונה שלנו היא המקום שבו את מרגישה הכי עצמך, האמיתית. לכי עכשיו, תסתובבי בבית. איפה את מרגישה שאת באמת יכולה להיות מי שאת? זה יכול להיות המיטה שלך, הספה, המטבח, האמבטיה. תני לרגש להוביל אותך. כשתגיעי למקום, עמדי שם. תני לגוף להירגע ותתרכזי. איך מרגיש להיות כאן? מה המקום הזה נותן לך? נשאר כאן כדקה. בעוד מספר שניות נעבור לתחנה הבאה. התחנה השנייה היא מקום שמעורר בך שמחה פשוטה. לכי עכשיו לחפש. איפה את מחייכת אוטומטית? איפה משהו קל ונעים קורה לך? זה יכול להיות ליד החלון עם האור, במקום שאת שותה בו קפה, או ליד צמח שאת אוהבת. תעמדי במקום הזה. תקחי נשימה עמוקה, ותני לשמחה הפשוטה הזאת פשוט למלא אותך. מה המקום הזה מזכיר לך על מי שאת, כשאת במצב הכי טוב שלך? בואי ניקח דקה. בעוד מספר שניות נעבור לתחנה הבאה. התחנה השלישית היא מקום שבו את אוהבת לחלום על העתיד. תלכי למקום שבו המחשבות שלך רצות קדימה. איפה את מדמיינת דברים יפים שעוד יקרו? אולי זה מקום שבו את יושבת עם הטלפון ומדברת עם חברות? אולי מקום שבו את קוראת, או אולי אפילו במקלחת כשהמים זורמים והמחשבות רצות. מקום שמחבר אותך לחלומות שלך. תעמדי שם, תעצמי עיניים לרגע, ותני לחלום הכי יפה שלך על מערכת היחסים הבאה שלך לעלות. איך זה ירגיש? קחי דקה להרגיש את זה.
בעוד מספר שניות נעבור לתחנה הבאה. התחנה הרביעית היא מקום שמרגיש לך סגור או כבד. זה יכול להיות מקום שמזכיר לך משהו קשה, או פשוט מקום שהאנרגיה שלו מרגישה תקועה. לא צריך לפחד ממנו, רק לבקר אותו לרגע ולשמוע מה יש לו להגיד. הגעת למקום הזה? תעמדי שם בעדינות, קחי נשימה, ותשאלי את המקום הזה, מה אתה צריך ממני? מה אתה רוצה שאשחרר? לפעמים מקומות כבדים רק רוצים להיראות, להיות מובנים. קחי לך את הזמן. בעוד מספר שניות נעבור לתחנה האחרונה. התחנה האחרונה והכי חשובה זה מקום בבית שמרגיש לך פתוח לאפשרויות. איפה במרחב שלך יש תחושה של כאן יכול לקרות משהו יפה? איפה את מרגישה שהחיים פתוחים לפנייך? זה יכול להיות ליד הדלת, ליד חלון, במרכז הסלון, מקום שקורא לעתיד להיכנס. תעמדי במקום הזה, תרגישי איך הגוף שלך נפתח, איך הנשימה שלך מתרחבת. זה המקום שבו את מזמינה את החיים החדשים להיכנס. לא בהכרח מישהו שייכנס לתוך הבית, אלא את כל מגוון האפשרויות שמחכות לך. תרגישי איך זה להיות פתוחה, מוכנה, מזמינה. קחי לך את הזמן. קחי לך עוד רגע במקום הזה. תני לתחושה הזאת של פתיחות לאפשרויות להישאר איתך. ועכשיו תוכלי לחזור למחשב להמשך הסדנה. תזכרי, המקומות האלה שביקרת בהם הם חלק מהמפה הרגשית שלך. הם כאן תמיד כשאת צריכה אותם.